קצת להגן על הבסיס, משהו. אני, כן, אני עכשיו אני מתחיל לחזור, יש איזה אחד שמתקרב לבסיס. נוסג. כן, יש לי קשר עין עם שתי טנקים. אופי, מצאתי מישהו שאני יכול לראות בו. היי. פאק, סיירה שבע... נכנס לעמדה. אני חוזר. תיזהר, אוקיי, אני ממשיך ישר, ואז עכשיו, אוי, שיט, הוא בא אליך. פאק, דה שיט. אני אבוא אליו. הלום לך, חתיך. אני בא אליו מצד שני. הלו, בעצם, עושה פה חסומה, שיט. מת, אה, לא, עוד לא. אני נחתי, זה... הוא מת. יופי, מת. מעולה. אוקיי, תחזור. מתחילים לחזור. אוקיי, הנה, יש פה טאק. קיבלתי. יש לי שלוש קשר... פאק! יש אחד שממש מתחיל להתקדם לשם על זה ל... אני רואה אותו בג'וליאט 1. ג'וליאט 1, כן, יופי. אוקיי, ג'וליאט 1, אני נכנס למערכה עכשיו. אוקיי. צעד שני, מבריק, צעד שני. מה זה צעד שני? אליי, כאילו. טוב. אני עכשיו צריך לך איזה היבוי, למה אני לא אצליח כאן לעבור לבד. אוקיי, יש כאן טנק בשם אדימוס עם 74% חיים, אני צריך שתעזור לי איתו. אני לא רואה אותו כל כך. רואה אותו בסדר, עכשיו אנחנו... ניכנס לשם ותראה אותו. אני רואה קריסטיאן משהו. כן, שמתי אליו לב. נכנסים אליו עכשיו, יאללה. תיזהר, אוקיי. שיט, פרדלי, זה, יש טנק בבסיס. הבנתי. יש פגיעות, אבל לא, פאק, אני מת. פאק, אין לי איך לזוז, אני מת. היי. אתה יורה עליי. משתמש בטאג שלך כשריון. וואו, הוא חזק. אבל יש לי את השריון שלך. אוי שיט, תפגע בי. מת. אוי שיט. אוקיי, אני מוכן. וואי. רגע שנייה, עוד רואי. אוקיי. בוא נראה עוד כמה אני יכול לקנות את הטנק. אני צריך סיבוב אחד ממש טוב וזהו ואני משיג טנק. אני אגיד לך ש... אוקיי, לא... בחרתי טנק ואני כבר עושה רדי. מה לעזאזל עובר עליי כאילו, what the fuck man? רדי. אבל אין לך טנק. תשמע, בוא עכשיו נעשה עוד ראונד אחד ואז אני צריך לעשות משהו. בסדר, אני אחזור אליך טיפה יותר מאוחר. סבבה, ישמל, לך תאכל. לא לאכול. לא. שמן עליק, זה מה עשה אחי? הכל מוקלט. לא נורא, אתה בכלל, אתה כמו... תכליל. תכליל. לאכול. תכלס נח. זהו. אוקיי. יא מדפאקרס. הכל מוקלט, כן. אחרי זה עולה לפייסבוק, אתה יודע. יוטיוב, פייסבוק, מה? גם, יוטיוב, אז נותן מהיוטיוב קישור לפייסבוק. קישור לפייסבוק מיוטיוב, כן. אוקיי. 3, 2, 1. יב. יא מוטר פאקר. אז... אס, אול אס. הוספת כוכבית אחת יותר מדי. 2.
אוקיי, אבל אני ארטילריה... אל תתקדם יותר מדי, כן. כן, אני נכנס פה לאיזה שיח וזהו. כן, זהו, שיח גדול כזה. נגיד פה משהו. כן, כן, הנה כאן, בדיוק. אוקיי. וצריך שתחפה עליי, בעיקר עליי. שימי לב במפה איפה אני ותראה אם אתה רואה משהו קורה. אני איתך, אין בעיה, בסדר, אני אגיע עכשיו איתך על המסך. אתה רואה הכל מלמעלה, זה יותר קל לך. כן, כן, בדיוק. אני שם לב אליך, אופה, הנה. כן. זה רחוק, אני עכשיו אנסה לפגוע בו. כן, יוי. לא, לא, אין לך... היי, פרימים נמוכים, שנייה, אוקיי, בסדר. הנה, הנה, יש אחד. וואו, אוקיי, מה קרוב אליי, הנה, אני רואה אותו, שיט, פגע בי. זהר. ניתן, אני עוד שנייה... הפרימים נמוכים מדי, אני לא יכול לפגוע בו. שיט. היו לי פרימים לך. מה זה נראה? בום! וואו, זה חזק. אוקיי, קמאלדור פרקלדה פתיקה. פרטה. איפה אתה? מת. מה? אמרתי לך, היה לי לאגים, ואז הרגו אותי. איי, זה ולא. טוב, אני אמשיך לראות פה באיזה אחד. שם הם יכולים לקרב. או, באמת. הולכים לשם, גם את. אתה יודע שהכל מוקלט, כן? כן. טוב שאתה מודע לזה. טוב, זהו אח שלי, אני חייב עכשיו לעוף. אוקיי, תגיד ביי לצופים. ביי צופים מקרים. איזה בוסה. טוב, מה וכי, יאללה, אני אדבר איתך בעוד כזה שעה ככה. ביי. טוב, אז ביי.